שלום לכולם, אנחנו נמצאים בימי החנוכה. חג החנוכה, אנחנו חוגגים את הניצחון של עם ישראל על היוונים. היוונים רצו להשכיחם תורתך, להעבירם מחוקי רצונך. מה זה להשכיחם תורתך? הם רצו בעיקר לא שעם ישראל לא יהיו חכמים ולא ילמדו. לא היה אכפת להם שעם ישראל ילמדו. אבל שעם ישראל לא ילמדו את התורה כמו שהיא תורת השם. אלא כמו שכל, גם היוונים היו חכמים גדולים, הם גם השתמשו עם השכל שלהם, חוכמת יוון. יהודי לומד תורה והוא יודע שהתורה היא תורת השם. לכן הוא מתייחס אליה בהתאם. וההשפעה של התורה והלימוד על ההנהגה של האדם היא אחרת לגמרי. אם זה היה רק שכל, רק חוכמה, החוכמה לא חייבת להשפיע על ההנהגה של האדם. אדם יכול ללמוד ולהישאר כמו שהוא. אבל ברגע שאדם לומד תורה והוא יודע שהתורה היא תורת השם, אז האור של התורה, הקדושה של התורה משפיעה וחודרת בליבו של האדם, וזה גורם לאט לאט לשינוי במידות של האדם, במעשים של האדם. האדם מתנהג אחרת, הוא חי אחרת, הוא חי על פי התורה. ואת זה היוונים רצו. ולכן כשהיוונים נכנסו להיכל, הם טימאו את כל השמנים. שמן מסמל על החוכמה. הם רצו להגיד, הנה יש שמן, אבל השמן הוא טמא. הם לא יכלו לסבול שיש שמן טהור. הגמרא מדגישה, מה הנס הגדול שמצאו פח של שמן חתום בחותמו של כהן גדול? למה דווקא זה מסמל את הנס הגדול? ואת זה חוגגים שהפח הזה דלק ל8 ימים. כי המציאת פח השמן חתום בחותמו של כהן הגדול מסמל את הקדושה שיש בעם ישראל. הנה, יש פה את השמן הטהור, חתום בחותמו של כהן גדול, שאת זה היוונים לא יכולים לטמא. שגם אם האדם נטמא, גם היוונים מצליחים לטמא את היהודי, אבל יש איזושהי נקודה בליבו של האדם, יש את הפח השמן הטהור, שאת זה היוונים לא יכולים לטמא. ונעשה בו נס ודלק ל8 ימים. יש את האפשרות להשתמש עם הפח השמן הטהור, עם הנקודת האמונה, הנקודה הפנימית שקיימת בתוך ליבו של האדם, שזה נשאר קדוש וטהור, והוא יכול להביא את זה לידי גילוי, יכול להשתמש עם השמן הזה, להאיר את כל כולו. הוא יכול להשתמש עם זה, להבין אחרת, להרגיש אחרת, להתנהג אחרת, ולבטל את עצמו לרצון השם, לקיים את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. זה הנס הגדול שאנחנו חוגגים בחג החנוכה, את היכולת של עם ישראל להתגבר על היוונים, לא להתפעל מהיוונים, ולהצליח להאיר מהשמן הטהור, ולהשתמש ממנו 8 ימים בכל הפרטים, ולהגיע לשלימות. אז יהי רצון שהאור של חג החנוכה, האור של נרות החנוכה, שמספרים לנו את העוצמה שיש בנפשו ובליבו של כל אחד ואחד מעם ישראל, נדע לנצל את זה גם בתוכנו. להאיר את האור הזה, להשתמש עם האור הזה, ולגרש את החושך. ונזכה שבזכות המצווה של חנוכה והנרות של חג החנוכה, נזכה לאור הגדול, האור של הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן.